שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לעוד תוכנית של העימות, אנחנו נמצאים כאן בפארק הלאומי ברמת גן, ואיזה עימותים יש לנו היום בשבילכם. אנחנו הולכים לדבר בעימות הראשון על תיקי נתניהו, האם הם תפורים, כן או לא. בעימות השני נדבר איתכם על הגבלה ואף איסור של הפגנות, לאור כל מגפת הקורונה. והעימות האחרון שווה במיוחד לחכות. מביאים לכאן שני פעילים של מפלגת יש עתיד שידברו, האם הם בעד או נגד קיום פריימריז במפלגה, לאור ההתבטאות של חבר הכנסת אבל לא נקדים את המאוחר, אנחנו מתחילים עם העימות הראשון. תיקה נתניהו, בואו נכיר את האורחים שלנו. שלום לך אלפי. שלום, שלום שי. בוא תציג טיפה את עצמך לצופים בבית. אני אלפי אליהו שאולי, בא מרמת השרון, בן 43, גרוש עם ילדה בת חמש, עורך דין עצמאי, מתעסק בתחום הנדל"ן ובתחום המשפחה וירושה. נהדר, אז אתה עורך דין בעצם, אני מניח שיש לך טיפה הבנה גם כשאתה מסתכל טיפה על תיקי נתניהו, אתה מכיר את המושגים פחות או יותר. כמובן, ואני גם עם רקע בעבר כעיתונאי, הייתי עיתונאי בוויינט, ynet ובעוד כלי תקשורת. הבנתי, נהדר. אז מיד ניתן לך את רשות הדיבור, אני רוצה להכיר גם את האורח השני. שלום לך, אבישי. שלום וברכה. בוא תציג את עצמך גם לצופים בבית, למי שלא מכיר. כן, אני אבישי סגל, בן 37, מגיע לכאן מראשון לציון. בגדול אני בוגר המרכז להכשרה פוליטית ובית הספר לתקשורת בלבלה וגם עורך ומגיש תוכניות אקטואליה ברדיו החברתי הראשון. נהדר, שמחים גם לארח אותך כמובן. אז זהו, חברים בבית, אנחנו מיד מתחילים. אני רק רוצה להזמין אתכם כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה, להתחיל להיערך להצבעה. העורכים כאן לא רוצים לדבר על חלל ריק, הם רוצים לשמוע מה יש לכם להגיד על הנושא הזה. לכל אחד מכם יהיו עכשיו 90 שניות ראשונות להציג את עמדתו. אנחנו נתחיל איתך, אלפי. 90 שניות ראשונות לפנות לצופים בבית, בבקשה. בואו נתחיל עם הסמנטיקה שמדברת על תיקי נתניהו, תיק. מעולם לא היה שימוש במושג בדיקה. מההתחלה מדובר בתיק, כלומר סגרו אותו, והפכו לאיזושהי תודעה כוזבת את הציבור שיש משהו שהוא כבר מעבר לאיזושהי בדיקה. מדובר גם על מספרים מצלצלים, תיק 1000, תיק 2000, תיק 3000. אני רגיל לתיקים שהם ג' ד'. כל הסיפור הוא על מנת ליצור איזושהי תודעה כוזבת, ליצור את שיחת היום בבתי הקפה, ושלא יפסיקו לדבר על ביבי. ממש ככה. לא רוצים גם להיכנס לפרטים. יש הרבה חורים בגבינה השוויצרית הזאת, כמו שראש הממשלה אמר. רק לאחרונה מדובר על פרקליט מדינה לשעבר, שי ניצן, שמדבר על שיבוש המניע לתיק רצח. האם זה משהו שהוא פיגוע, או משהו שהוא רצח על רקע פלילי? הכל, האמוק הזה, להיכנס לזה, מעיד על דבר אחד, שאם נכנסים לפרטים, בעצם התפרים נופלים. יש פה איזשהו עניין. של רדיפה אישית שלא מגיעה לראש הממשלה. לא צריך להיות משפטן גדול, לא צריך להיות עורך דין, ובטח שלא צריך להיות גאון בשביל להבין שיש כאן רדיפה, יש פה עוול נוראי לראש הממשלה. רק הליכוד יכול, אם נתניהו הליכוד יכול יותר, והחונטה ממש לא מעוניינת בזה. תודה לך אלפי, מיד אנחנו נשוב אליך להמשך הדברים. אבישי, אני רוצה גם לתת לך את רשות הדיבור, גם אתה 90 שניות ראשונות לצופים בבית, בבקשה. אם כן, בראשית הדברים חשוב לי לציין קודם כל, אני איש ימין אידיאולוגי, למי מכם שהיה ספק, כמעט כל חיי הבוגרים הצבעתי למפלגות ימין בעיקר. אני טוען שמה שראש הממשלה טוען לגבי הפרקליטות, אותה קונספירציה שהוא טוען שנרקמת נגדו, אני חושב שזו תיאוריה מצוצה מן האצבע שמנותקת לחלוטין מהמציאות. מעבר לכך, אני חושב שעצם העובדה שהוא טוען את מה שהוא טוען, Eh, כנגדו זה על גבול הזלזול הבוטה באינטליגנציה הציבורית. אני, לא חושב, ש... אני חושב שראש הממשלה בינו לבין עצמו eh, טועה, והוא גם יודע בינו לבין עצמו שהוא גם מטעה את הבוחרים שלו. לא נראה לי שהוא עצמו מאמין eh, שנרקם נגדו תיק eh, בפרקליטות. אני חושב חוסר, שזה חוסר אחריות eh, משווע להשתלח בצורה כל כך משולחת רסן. בגורמי אכיפת החוק, גם אם יש לו ביקורת עליהם, ויש מקום לביקורת עליהם. ועד אותך אבישי, תודה. אתה יודע מה, אני רוצה כבר להמשיך עם הדברים שאמרת כאן, עם שאלה ראשונה. אתה אומר שמבחינתך כל תיאוריות הקונספירציה, לכאורה, אני מצטט אותך מצוצות מן האצבע, ובכל זאת אני רוצה לשאול, אתה ראית את הפרסומים האחרונים אולי של עמית סגל, כל הנושא של התנהלות הפרקליטות והמשטרה, ניגודי עניינים עם ג'ודי ניר מוזס, וכל הנושא של אבו אלקהאן. איך אפשר בסופו של דבר להסתכל על הפרקליטות ועל מערכת אכיפת החוק בכלל ברצינות, בצורה הזו? זה, זה, זה מזמין תיאוריות כאלה שאומרות ש, שבאמת תפרו את התיקים. אתה לא חושב? תראה, אני לא אומר שההתנהלות של הפרקליטות תהיה התנהלות מושלמת. יש שם, בהחלט, יש שם בהחלט כשלים, יש שם בהחלט דברים שצריך לשים עליהם לב, אולי אפילו לחקור אותם לעומק ברמה של ועדת חקירה. אבל אני טוען שגם אם היו כשלים נקודתיים, בחקירת נתניהו, זה לא בהכרח מזהם את כל החקירה, זה אומר שצריך להסתכל על כל אחד מן הכשלים הנקודתיים האלה בנפרד ולראות איך אפשר אה, לפתור אותם והאם האם, אה, ולכל זה זאת מבטל. שאנחנו מדברים על כל כך הרבה כשלים שמדובר על ראש ממשלה נבחר, אה, אין, אין, אין הרבה מרווח של טעויות, בסופו של דבר הוא גם יכול... אה, ל... מה שנקרא לסיים את תפקידו בגלל הדברים האלה. זו אולי חלק מהכוונה של אלו שתומכים בתיקים, אתה לא חושב? תראה, החוק מגן על ראש הממשלה באופן אה, ברור וחד משמעי. אה, עד שאין פסק דין חלוט, הוא לא מחויב להתפטר. שזה זה גם חוק מסוים שיש לי הסתייגויות ממנו, אבל אה, לא זה הדיון. וגם לגופו של, אה, לגופו של עניין, תראה, הפרקליטות אתמול הגיבה באופן די ברור. וטענה שאין שום קשר בין, רו, בין אותו רוטנברג שהיה ברומן עם ג'ודי שלום ניר מוזס לבין חקירות uh, תיק 2000. Okay. הבנתי אותך, אבישי, דברים אכן ברורים. אני רוצה לתת לך עכשיו אלפי להגיב על הדברים של אבישי, ללא ההפרעה שלי. אני אעזוב אתכם עכשיו למספר דקות, כמו שאני תמיד עושה. אתם בבית, אני רק מזכיר לכם שאתם מוזמנים להיכנס לאתר ולאפליקציה, להתחיל להצביע ולהשפיע, וגם לכתוב לנו בתגובות מה אתם חושבים לגבי תיקי נתניהו, תפורים או לא תפורים. נשמח ל� רבותיי, יש לכם עכשיו מספר דקות. אלפי, אתה תתחיל עם התגובה שלך, בבקשה. בניגוד לעמדתו של חברי אבישי, אני טוען שכל פוליטיקאי אחר שהיו מציבים באותן נסיבות של נתניהו עם אותו רקע, לא היה זוכה ואפילו לא להגיע לתחנת משטרה. מדובר על איזושהי רדיפה אמיתית, שהיא קרתה כבר בעבר, בעבר בעוצמות גבוהות יותר. אין ספק. אולמרט והסיגרים, האי היווני של שרון וחשבון הדולרים של רבין, אבל משום מה, אם נתניהו זבוב הופך לפיל על מנת להפיל את נתניהו, כמו שאמרתי, יש איזשהי פחד אה, קיומי, פחד קיומי של התקשורת ושל מערכת בתי המשפט מבנימין נתניהו, מכיוון שהוא מנהיג חזק מאוד. של הליכוד, של הימין, והוא גם נכנס בעצם ומתחיל לפרק את יסודות התקשורת. זה התחיל עם ישראל היום, שכבר הידיעות הוא מזמן לא מונופול, וזה קשור לתיק 2000. תיק 4000 מדבר גם כן על בזק, בזק והוט, שקיבלה את, ה, את הפוש הראשוני על מנת ל... ל, ל לשבור את המונופול של בזק, אבל לאחר מספר שנים, בצורה הגיונית, צריך להחזיר את הפרמטרים שיאפשרו לבזק לפעול בשוק. מה שקרה בעצם, לוקחים את הדברים, אפילו בלי שכוונה של נתניהו, דברים שכל גורמי המקצוע אומרים, כך צריך לפעול. אבל משום מה, מסתכלים על ה... עקומה, מחפשים את הנתונים, מעלימים ראיות, עונים תשובות תוקפניות, ואתה טעית. Uh, בעניין הזה שאתה אומר שהם uh, הכחישו uh, את העניינים של ג'ודי, הם הכחישו, אבל גם הראו מסמכים שהראו אחרת, שהוא כן היה מעורב בהליך, אותו חוקר. לכן אין ספק פה שמדובר בצביעות, צביעות של השמאל, שהוא עושה יד אחת, התקשורת וכל האנשים שנכוו מנתניהו, ויש לא מעט כאלה, אין מה לעשות, יש כיסא אחד לראש הממשלה והרבה רוצים אותו, גם אנשים בתוך הליכוד. כמובן שאנשים שמתחרים בליכוד, כמובן שאנשי התקשורת, שהוא רמס חלק מהם, הוא רמס את המונופול של נוני מוזס, הוא רמס הרבה הרבה כלי תקשורת, והוא נכנס בהם כרגע. לטעמי, אגב, אין צורך כל כך להיכנס באף אחד. מה שצריך זה פשוט לשחרר את החבל. הם כורכים אותו כבר סביב הצוואר של עצמם. ככה זה. תראה, בעיקרון... קודם כל צריך להפריד כאן בין כמה דברים. אין ספק שיש מי, מי שמנצל את, ה, את המשבר הזה כדי להתנגח בראש הממשלה, זה ודאי, בעיקר מהאופוזיציה. אבל אני חושב, ש, אני חושב שראש הממשלה... לשון ומטר. מה? אה. אני, אני טוען שראש הממשלה לוקח את, ה, את העניין הזה של ההתקרבנות ולוקח אותו מה שנקרא אקסטרה מייל. אני טוען שראש הממשלה... נתניהו מתקרבן בכוונה ומנסה להעצים בכוונה ולצייר, להראות איזשהו מצ, מצג, כמעט מצב, מצג שווא מוגזם, הייתי אומר, שבו לכאורה כל התקשורת וכל הפרקליטות רקמו נגדו איזושהי, איזושהי עסקה מפוקפקת אה, כדי להפיל אותו. אתה מדבר על אסטרטגיה, אבל עם כל הכבוד, האסטרטגיה שלו היא להגיד אני קורבן, אז מה? אנחנו מדברים עם העתיק הוא אמיתי, אני אבל טוען שזה לא נכון, שהוא תיק לא תיק באמת קורבן. ברגע שמדובר בתיק סרק, זכותו להתגונן איך שהוא רוצה. הוא יכול אה, להוציא פרשיות על אנשים שהוא יודע שהם סרחו, והוא יכול להגיד אני קורבן. אני חושב שהוא באמת קורבן. אגב, הוא קורבן שיכול להיות שהוא זוכה לנקודות זכות בציבור שלו כקורבן, כי אומרים, איך פוגעים בו, מרחמים עליו. יכול להיות שהוא כמו הילד הזה שהוא קצת האנדרדוג. יש אנשים שרוצים לעזור לאנדרדוג, זה, זה טבע אנושי, ויכול להיות שהוא פורט על הרגשות האלה של המצביעים שלו. נכון, אני לא אומר שלא, אבל זה לא רלוונטי אם התיק תפור או לא תפור. וכל הראיות וכל החורים מראים שהתיק מאוד תפור. לא התיק, התיקים. אני לא חושב שכל התיקים תפורים, אני... תראה, ייתכן וימצאו במהלך המשפט אולי uh, תיקים שחלק מהם, ייתכן שהיה מי שהגזים גם uh, בפרקליטות ב... בחומרת תיקי נתניהו, אבל קשה לי להאמין שיש עשן בלי אש. כשאתה רואה שלוש פרשיות של התנהלות לכאורה די חמורה של ראש הממשלה, גם אם uh, בתיק אחד מבין השניים נגיד הוא יזוכה, או אפילו בשניים מבין השלושה הוא יזוכה, קשה לי להאמין שכשאתה רואה את ההתנהלות של ראש... מה חמור אבל להיפגש עם מו"ל? מה חמור? כל עיתונאי נפגש עם... תלוי מה מטרת הפגישה אבל. תלוי מה מטרת הפגישה איתה. מה מטרת הפגישה? תפרסם בסדר. תבוא לקראתי. אני בסדר, אני ראש ממשלה, למה אתה פוגע בי? זו מטרת הפגישה בגדול. זו הכותרת. אותו דבר הסיפור הזה עם וואלה. מי בכלל היה הולך לאתר וואלה, שווה להפוך את כל הבזק ולתת כאלה דברים שהם, לא יודע, שוחד בקנה מידה של מיליארדים, בשביל כתבה וחצי, בשביל שמלה חמודה יותר לשרה נתניהו, לגבי צרה נתניהו? זה נראה הגיוני? זה עושה היגיון? לא, זה קשקוש. אם צוללים לפרטים, פשוט התיק הזה, התפרים נפתחים. כל התיק הזה הופך להיות פרום, זאת בדיחה. גם ענייני uh, המתנות של מלצ'ין. הלכו לחנות, קודם כל אופיו הוא כזה ללכת לחנויות בהרצליה פיתוח. כל הקבלות שלו לכל הפוליטיקאים הסתכמו ב-260 אלף שקלים בערך, פלוס מינוס. אלף לפה אלף זה שקלים. זה סכום לא מאוד מבוטל. אבל <laughs> זה לא רק לביבי, זה גם ליאיר לפיד, וזה גם לשימוש עצמי. כלומר, אם מגיע אליו... לבית שלו, לפגישה שלו, ומציע לו סיגרים. זה כמו ששני ילדים בגן, אחד מכבד את השני בבמבה, השני לוקח, זה שוחד. לא, אבל הוויכוח... אגב, עוד דרך אגב, אני אתן לך סליחה. מתנות זה דבר לגיטימי, בטח בתחום העיתונות ובתחום היחסי ציבור. כל העיתונאים מקבלים מתנות, פוליטיקאים לפעמים מקבלים מתנות, מילצ'ין שי... שולח מתנות להמון המון מקורביו. הוא יודע ששר אוהבת את זה, עשו ממנה. האישה הנהנתנית, שמפניה ורודה, וואו, די באמת. יש לנו ראש ממשלה מצוין, ואתם לא שלמים עם זה, נקודה. תראה, הוא יכול, להיות, הוא יכול להיות מצוין, וגם זה שהוא קצת נהנתן, אני אשים את זה בצד שזה זה לא, לא כל אומר, כך... זה מנת... לא פלילי להיות נהנתן. גם לא, אני לפעמים למוב לא. ודאי, ודאי. אבל הנקודה היא פה על העניין של חשד ליחסי מה שנקרא כך ותן. העניין פה לא רק, לא רק על עצם העובדה שנתניהו לכאורה קיבל או לא קיבל את אותן מתנות, אלא על, על, על תמורה שהוא לכאורה נתן... Eh, כתוצא, eh, במסגרת רבותיי הסמכות רבותיי שלו. רבותיי, רבותיי, לצערי הרב, באמת כמעט שתם זמננו. אני רוצה לסיים ולתת לכל אחד מכם לסכם. רק שנייה לפני כן אני רוצה גם לפנות אליך בשאלה קצרצרה, אלפי. כי קודם אני פניתי לאבישי. בכל זאת, אם אנחנו יוצאים מנקודת ההנחה, כפי שאתה מציג, שתיקן נתניהו תפורים, מה לדעתך התגובה המתבקשת מצד נבחרי הציבור, מצד הציבור עצמו? מה, מה אתה חושב שהיה ראוי לבצע עכשיו עם מערכת אכיפת החוק? ראה לכך שתיקי נתניהו תפורים, שאין למעשה תגובה שמתבקשת. מי שבימין, מתבצר בעמדתו בימין. מי שבשמאל, מתבצר בעמדתו בשמאל. כלומר, אלו לא תיקים, אלו זה איזשהו מקפצה לאיזשהו נקודה שממנה אפשר להפיל או לבקר את נתניהו. אין פה יחס, אין פה כלום, זה, זה איזשהו פלופ. ששיח שנוצר בתקשורת ובשיח ובכל פוליטי. ובכל זאת, אז מה לדעתך אמור עכשיו לקרות מבחינת, אתה מצפה שהציבור יוצא להפגין, אתה אומר שצריך לבצע רפורמה, אולי ממש בקצרה? ההפגנות הן צביעות, מכיוון שההפגנות פה זה נושא אחר, הן פשוט מסכנות מבחינת לא, הנהלים בקורונה. אני מתכוון להפגנות, להפגנות של הציבור הימני. אה. אני, שוב, אני, אני חושב שהסיפור הוא כזה, לאט-לאט אה, גורמי האכיפה טועים, הדברים נחשפים. אין צורך להיכנס בהם יותר מדי, לאט לאט משחררים להם את החבל, והכל נכרך סביב צווארם, כפי שזה קרה השבוע עם עמית סגל. הבנתי אותך, דברים אכן מובנים. Uh, תודה, אנחנו נכנסים לדקה האחרונה, לאשורת האחרונה של העימות הזה. אני מזכיר לכם בבית, מיד כל אחד מהמועמדים כאן יסכם uh, את דבריו. באמת, uh, יש לכם זמן אחרון עכשיו להיכנס, להצביע ולהשפיע. קודם כל, אנחנו התחלנו uh, איתך, אבישי, נתחיל איתך עכשיו, אה, ו... סליחה, אנחנו התחלנו איתך על בעצם, אז נתחיל איתך אב 30 שניות אחרונות בהחלט, לסכם את עצמך לצופים, בבקשה. אם כן, חשוב להבהיר לסיום, אני טוען שיש מקום בהחלט לביקורת על uh, גורמי אכיפת החוק. אני לא חושב שגורמי אכיפת החוק אמורים להיות חסינים לביקורת, אבל מכאן ועד לעשות להם כזה דה-לגיטימציה בהשתלחות כל כך משולחת רסן, אני חושב שזה חוסר אחריות, זה להטעות את הבוחרים של הימין. ואני הייתי מצפה מראש הממשלה לנהוג אחרת בעניין הזה. תודה לך, אבישי. אלפי, אותו הדבר, 30 שניות אחרונות, בבקשה. כמה צביעות של השמאל. אלו שמדברים על חזקת החפות, זה פשוט לא קיים בתיקי נתניהו. אפילו פרופסור גביזון, שנפטרה לא מזמן, זיכרונה לברכה, אמרה את זה לנתניהו, לא יהיה משפט צדק. יש נגדו משפט שדה, וזו המטרה, לשבש את השלטון, להוריד אותו, לפרק אותו. אבל נראה שבימים האלו כבר גם עובדי המתפרה, אם זה פרקליט המדינה, אם זה בית המשפט, כבר מתחילים לקבל את המקור ולהיפצע ממכונת התפירה שהם תודה, יצרו. תודה לך, אלפי, תם זמנך לצערי. תודה גם לך, אבישי, שוב, לשניכם שהייתם איתנו. זהו חברים, אנחנו סיימנו את העימות הראשון שלנו להיום, מיד אחרי הפסקה קצרה שוב אליכם עם העימות השני, האם להגביל ואף לאסור הפגנות עכשיו בתקופת הקורונה. הפסקה קצרצרה, מיד חוזרים. חזרתם אלינו תוכנית העימות כאן בפארק הלאומי ברמת גן, אנחנו עם העימות השני שלנו להיום, האם צריך... להגביל ואף לאסור הפגנות עכשיו בתקופת הקורונה, עימות ששב ועולה, באמת משהו שנשאר מאוד אקטואלי, אנחנו כולנו רואים את המספרים הולכים וגדלים של הנדבקים כאן בארץ, ונראה למעשה שאותן הפגנות יכולות להיות למעשה מדגירה למגפות, מצד שני יש כאלה שאומרים שאין שום הידבקויות באותן ההפגנות, הבאנו שני אורחים שינסו לשכנע אתכם לגבי דעתם, ייכנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, התחילו להיערך להצבעה, אנחנו מיד מתחילים. אז בואו נכיר את האורחים שלנו, שלום לך גרשון. שלום, שמי גרשון מיוחס, אני אב למשפחה מרובת ילדים, ישראלי דובר רוסית, מדריך בתוכנית שנקראת קרב, איש חינוך, עובד עם בעלי חיים. שירות, שירות שירתתי בצבא פה ביחידת כלבנים של עוקץ, לאחר השירות הלכתי ליישוב נקרא תפוח, ועזרתי לגדוד העברי להקים את מערך אבטחת הכלבנים. על כל היישובים והגבעות שיש באזור. זאת אומרת, אני האחרון שאפשר לקרוא לאיש שמאל. הבנתי. ובכל זאת, אז תן לנו רמז, דעתך. ובכל זאת, אני בעד... קיום ההפגנות בצורה הבנתי, דמוקרטית. הבנתי, אז מיד ניתן לך גם את, uh, לפתוח את הדברים ולהגיד uh, 90 שניות ראשונות לצופים בבית, רק נכיר את האורחת השנייה, שלום לך אופירי. שלום נעימה. בואי תציגי גם את עצמך לצופים בבית. Uh, אז ככה, שמי אופירי יחזקאל, אני בת 16 וחצי מבאר יעקב. אני פעילה פוליטית, אני נמצאת בתנועת נוער הליכוד. אני חברה בארגון ליד לפיתוח מנהיגים צעירים. אני מאוד מאוד פעילה פוליטית, בעיקר גם בליכוד, כמו שאמרתי. חשוב לי לתרום, וכן, אני נגד הפגנות בעיקר, ההפגנות שמתרחשות היום, שהן חסרות כל מעצמם. נהדר, אופיר, ועם הפתיחה הזו אני רוצה לתת לך להמשיך, עם 90 שניות ראשונות, באמת להביע את עמדתך כמו שצריך לצופים בבית. Mm -hmm. בבקשה. אוקיי, okay, אז כמו שאמרתי, אני נגד ההפגנות האלה. כמובן, אני מבינה שאנחנו מדינת ישראל, אנחנו מדינה דמוקרטית. אבל באיזה מחיר אנחנו מוכנים אה, להשליך את האשמה הזאתי על הדמוקרטיה שאנחנו חיים בה? הרי כולנו יודעים שחלק מהדמוקרטיה שאנחנו חיים בה היא זכות ההפגנה. אבל כולנו נקנענו למצב שאנחנו לא באמת, אף אחד מאיתנו לא באמת אה, אה, ידע שהוא הולך לבוא. האם אנחנו מוכנים לסכן את הבריאות שלנו עד כדי מוות, כדי לצאת ולהפגין? וגם כולנו באמת יודעים שהפגנות שמתרחשות לאחרונה הן לא הפגנות שהתחילו כשהתחילה הקורונה, אלו הפגנות שרובן אה, מובילות לבן אדם אחד וכולנו גם יודעים מי זה הבן אדם, כמובן ראש הממשלה בנימין נתניהו, כולנו, כל ההפגנות האלה אה, מובילות להאשמות נגדו, זאת אומרת שזה לא באמת הפגנות פוליטיות של אה, האזרחים רוצים לצדוק את זעקתם, שהקורונה אה, אה, חיסלה פה את כל המשאבים האנושיים. אנחנו צריכים אה, להבין את ההיגיון של האם אנחנו מוכנים להקריב את החיים שלנו. על מנת לצאת לרחוב ולזעוק את זעקתנו. תודה לך אופירי, מיד אנחנו נשוב אלייך. גרשון, אותו הדבר, 90 שניות ראשונות לפנות לצופים, בבקשה. טוב, הרעיון הוא נורא פשוט, חברים. מה שקורה היום במדינת ישראל, יש ביטוי שנקרא עריצות הרוב. לצערי, כן, עריצות הרוב. לצערי, שהבחירה שכביכול נוצרה, לא אנחנו בחרנו את זה, אלא איש שהוא החליט לבחור בשבילנו להקים את הממשלה שקמה עכשיו. הממשלה המלופחת, המוגזמת, שממומנת על ידי המיסים שלנו, אך ורק, פה רובנו, שאנחנו משלמים מיסים, במקום הכסף הזה שילך לילדים שלי, אני לא מבין למה הוא צריך ללכת לממשלה הקיימת. לי אישית, אין לי שום דבר נגד בנימין בנתניהו, הצבעתי בעדו מגיל 18 עד הערבים נוהרים לקלפי. משם הפסקתי לעשות את זה. והסיבה נורא פשוטה. כי אני רוצה לשנות את המצב. חברים, לא רוצה להפיל את ביבי, פשוט מאוד, נור... רעיון נורא פשוט. שתי קדנציות לכל הממשל וחוק משאל העם. זה דברים שיכולים לרפות את המערכת ויכולים לסייע. ואם באמת העם כל כך אוהב את הראש ממשלה שלנו, הוא אכן הבן אדם שצריך להיבחר על ידי משאל העם. לא רק זה, אלא גם כל ההחלטות, כמו 36 שרים, כמו כסף שהולך לכיוונים שלא צריכים ללכת, על ידי משאל העם. אנחנו לא רחוקים משוויץ, אנחנו יכולים להיות מדינה דמוקרטית נאורה. וכן, על קרנות המזבח, כמו שאומרים היום, של המגיפה שקיימת היום, על קרנות המזבח, כשהיינו בלבנון, היינו צריכים להגן על המדינה שלנו. תודה רבה, תודה רבה, אבל אתה יודע מה, אני רוצה להמשיך עם שאלה אחרי הדברים הללו שם. אתה התייחסת בעיקר לנושא של בנימין נתניהו, ל... נושא של הבחירה בו, והאם הוא טוב, לא טוב למדינת ישראל. לא בעיקר. לא בעיקר. לא בעיקר אנחנו לזה. אבל... הבנתי. בכל זאת אני אבל רוצה למקד אותך בעניין ההפגנות. עכשיו, אנחנו מדברים על ההפגנות האלה, גם אם מבחינתך מוצדקו, מוצדק או לא מוצדק להפגין מבחינת המהות או האידיאולוגיה שבהן. אני רוצה לשאול אותך. ברמה העקרונית, אנחנו עוד פעם נמצאים בעיצומה של מגפה, מגפת הקורונה. נכון הקרומה. מאוד. ואני אבל... גם רוצה לשאול אותך, אנחנו כולנו ראינו את הפרסומים שאין אף אחד שנדבק באותם הפגנות. יפה, וזה אפגנות. לא אני אמרתי את זה. כן, אבל מצד שני, תרשה לי לאתגר אני... אותך קצת, קצת יותר ולהגיד שמצד שני, למעלה ממאה שוטרים, אני לא זוכר את המספר המדויק, למעלה ממאה שוטרים כן נדבקו. בהפגנות? בהפגנות, לא, כן. לא, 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 לא. אוקיי. את זה אני אתקן, ואני אשמח אם תיכנס ל... לארכיון, ואני מאמין שאתה תמצא את זה שם, למעלה מ-100 שוטרים נפגעו, איפה? לא בהפגנות. אף אחד לא ציין את העובדה שהם נדבקו בהפגנות. אני איש שעוקב מאוד בצורה אדוקה, גם אחרי חדשות וגם אחרי... לא, צי, לא ציינו את זה שזה בהפגנות, כלומר. לא, לא, לא צוין שזה בהפגנות. זאת, זאת אומרת, מבחינתך, אני רק אחדד את הנקודה, אתה אומר אין שום הדבקות בהפגנות, הן בטוחות לחלוטין. אני לא, עוד פעם, אני עוד פעם אני אומר את דבר כזה. כרגע, מה שקורה כרגע... בין הם מבינים בישראל מה שקורה, או לא מבינים מה שקורה בישראל, אנחנו בצעדים, בצעדי ענק, בצעדי ענק למדינות כמו רוסיה, כמו בלרוס, כמו אוקראינה. ואני אומר לך את זה מתוך ניסיון אישי, אחד שחווה את החוויה, ואחד שראה איך אימא שלי הייתה צריכה לשלם כסף לרופא כדי שהוא ירפא אותי. כסף למרדים לרופא שיניים כדי שהוא... ואתה רואה, אתה מזהה דברים כאלה במדינת ישראל? אני מזהה את זה בבירור בישראל. בבירור, בצורה ברורה אני מזהה את זה בישראל, שאנחנו נצערי, בגלל שאנחנו חיים במדינה שהיא מבחינת הבנייה שלה ומהות שלה, היא שונה באופי שלה, ומיד זה לא יקרה, כי מה לעשות, אנחנו לא נמצאים בסובייטים שה... המשטר שם והבנייה של האנשים הייתה צורה שונה. עכשיו עוד משהו שאני רוצה להגיד מתוך נקודת ההנחה, מתוך okay. נקודה של איש דובר רוסית. בשנת 96, בנימין נתניהו, אנחנו, הדוברי רוסית, עזרנו לו לעלות לשלטון. וכן, אנחנו, באלפים הביאו אותנו לפה. חמש אלף כל יום היינו מגיעים לפה. כל יום. ואנחנו, אחר כך אמרו לנו, תקשיבו, הוא עזר לכם להגיע לישראל, לארץ המבוקשת? קדימה, דרעי היה אז, גם בתקופה ההיא, גם היה אז בשלטון, ולא הפריע לו, לא נכדים, ולא... רק אם תוכל לקצר את כן, התשובה... כן, סליחה, היא... לא, לא הפריעו היא... לו, מזלוק. אז לא נכדים, ולא בנים, ולא אף אחד. פתאום הוא נזכר אחרי 30 שנה, שאנחנו מפריעים לו, הנכדים, הבנים. וכל הדברים הבנ... האלה. הבנתי את הדברים, גרשון, אבל לכן אני רק באמת מנסה למקד את זה. אנחנו מדברים כעת על ההפגנות, לא על הנושא של... ההפגנות סרט, הן מהות של כל מה שקורה כרגע. הבנ... אני הבנתי. לא, עוד פעם, אני לא בא מנקודת מבט של מנחה שביבי הבנתי. הוא ביבי הבנתי. הוא תוצאה, תוצאה של מערכת כולה, שקורית פה כבר המון שנים. הדברים, הדברים אכן מובנים, גרשון, תודה לך. אופירי, אני אשמח שתגיבי על הדברים שאמר כאן גרשון, אני עוד פעם ממקד אתכם בעיקר על הנושא של הגבלת ההפגנות. אתם בבית מוז להתחיל להצביע, להשפיע ולהגיד מה דעתכם לגבי נושא של סוגיית הגבלת הפגנות, איסור הפגנות, המהות של ההפגנות הללו, הפגנות השמאל בבלפור כאמור. רבותיי, גבירותיי, אני משאיר אתכם עכשיו למספר דקות, בבקשה. ברשותך אני אתחיל. דבר ראשון, לא דיברת בגדול על ההפגנות, זרקת אולי איזה מילה וחצי על ההפגנות עצמם. מהות? רגע. שנייה, שנייה, לא, שנייה. האם אה, לאסור אותם, או האם לאפשר אותם. מהות ההפגנות ה... ה... <שניה> זה כל מה שקורה, <שניה> בטח של לאפשר אותם. כי עוד פעם, כשהיינו בלבנון... אז רגע, אבל לבנון. אנחנו לא מדברים על לבנון, אנחנו מדברים על ההפגנות. לא, אז אבל חברים, וחצי... אנחנו שורדים. שנייה. אנחנו המילה שורדים. וחצי... אנחנו לא שורדים. בוא... אנחנו שורדים, איך לא? אני מגיע איך? אני רואה שהמשפחות סליחה, אבל אם אתה הדגשת ואמרת שאתה עוקב אחרי כל מה שקורה, אז אתה לא שם לב... אני אוכל, כי אני זה שהולך מספר הנפטרים מהקורונה? בטח שאני שם לב. אז איזה זורדים אתה מדבר? חד... אז בואו ניחדד משהו בעניין הזה. אם אתם יודעים או לא יודעים, מעל גיל 81, תגידי לי את, מוכרזים במדינת ישראל, האם כל נפטר, מה הוא מוכרז? שנייה, yeah, אבל ממ... בוא נתמקד, לא, תעני לי על לא, השאלה בוא הזאת. לא, בוא נתמקד בהפגנות, אנחנו... אם נפטר ממה נפטר מקורונה. מעל גיל 81, כל אחד שנפטר במדינת ישראל, לא משנה אם הוא מת מסרטן, לא משנה אם הוא מת מזקנה, אם הוא לא נפל מהגג ושבר לעצמו את הראש, הוא נפטר מקורונה. ככה מוגדרים. זאת אומרת, כל מי שנפטר מסרטן, כל מי שנפטר לא משנה ממה, הוא נפטר מקורונה. אז אל תגידי לי, חוץ מזה, מבחינת חולים. בגל הראשון, מבחינת החולים, בגל הראשון, החולה הקל, שהיה נחשב לחולה הקל, פתאום היום הוא הופך. כחולה קשה או בינוני. כן, אבל בוא נדבר על האנשים, אז מה על שאני אומר שיש לו גם זיוף של התוצאות. שטוענים שכביכול אין מספר נדבקים בתוך ההפגנות. נכון, שזה okay. לא פעם לא אנשים, זה ריקי ששע, ריק, דוקטור ריקי שאשא, שהיא במקרה אחרית ועדת הקורונה, שהיא ביטון? גם פעילת ליכוד. נכון, לא פעילת, היא, סליחה, היא יפעת שאשא ביטון, היא חלק מהכנסת. היא חלק מליכוד. נכון, רשימת הליכוד. היא טוענת הרי שמספר אה, נדבקים... הוא שואף לאפס. נכון. אפסית מאוד מאוד קטן. כן, אנחנו מקפידים. אבל האם זה נראה לנו באמת הגיוני? אתה יודע, לפני שאנחנו פונים לפוליטיקאים ומקשיבים להם, בואו נפעיל את ההיגיון. נכון. האם זה הגיוני שמאפגנות ההמוניות האלה, שכולנו הרי יודעים, ששמירת מרחק <laughs> של שני מטר, בוודאי שהן, ועטיית מסיכה, לא כולם שומרים עליה. שומרים. לא כולם, אתה יכול להסתכל בתמונות בטלפון, לא כולם שומרים מרחק, אתה יודע מה אפילו, אתה יודע מה, אם אתה לא רוצה להאמין, זה במקרה אחד המסכות, מעולה, זה שמחלקים לכם מסכות זה לא אומר ששמים את זה, זה לא, כי אתה יכול להסתכל, אתה יודע מה, אתה לא רוצה, אין לנו ברירה, אתה לא רוצה להאמין לתקשורת, לא, אין, יקרה, יקרה, אני פיזית שם נמצא, שנייה, אבל בוא תיתן לי לדבר, קצת קוצע אותי כל שנייה, אז בוא כולנו הרי יודעים ששמירת שני מטר אין שמה. כולנו יודעים שרוב האנשים לא אותים את המסכה. וזה דברים שידועים, לא, לא ואין שקר. לנו, זה לא שקר, אתה יכול ללכת להפגנות, לראות, אני כל יודע, יום מוצקע, אני, אני, אני יכול, אני הולך. מעולה. אז אני לא יודעת איפה אתה מסתכל עולה, ואיפה, אני ואיפה אני אתה, לא? אני הולך ואני יכול לראות לך צילומים. כי אתה יודע, גם בצילומים רואים שם שאנשים לא אותים מסכה. דבר ראשון. דבר שני, האם זה נשמע לנו הגיוני, לפני שאנחנו מקשיבים לפוליטיקאים שלנו, שהאנשים הללו, יש אפס נדבקים? מתוך אנשים שעוברים מאות אנשים ביום מדי שבוע, האם זה נשמע לנו הגייני שיש אפס דדבקים? רגע, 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 התדמה, רגע, אתה יודע מה? גם המחקר בו... שחברת הכנסת יפעת שאשא ביטון פרסמה, זה לא מחקר, זה מייל. זה מייל ששלחו ללשכה. אז, אז בו... להגיד שזה מחקר אז... זה לא בדיוק אז מדויק. היקע, אז בואו... אז רגע, עם נתונים. זאת אומרת, אוקיי. אז זה אומר, מה שאת אומרת לי בעצם ככה. נתונים של משרד הבריאות mm -hmm. הם גם שמאל בעצם, נכון? הם גם שמאל, זאת <אנ> אומרת, אני לא דיברתי על הנתונים, גם גם אני זאת, דיברתי גם על מייל ששלחו לחבר הכנסת עופר כסיף וליפרק ששוויתא. רגע, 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 לחבר רגע, רגע, גם, גם זו שיושב שם, הוא גם איש שמאל. משרד הבריאות גם כולו איש שמאל, וה... וה... וכל <אנ> מה שהם בעצם אומרים, זה גם נתונים של שמאל. וריקי שאשא, שנמצאת, רפרט ריקי שאשא, סליחה, שנמצאת ברשימת ליכוד, היא גם איש שמאל, כנראה. אני כאילו, אני מנסה להבין פשוט... האם, לא רגע שעצמו, שנייה, לא רגע, לא האם את יודע, נתונים, אולי, לא אין אולי אין. שיסכימו, שיסכימו, שיש נתון של משרד הבריאות שקובע א', ב', ג', אם, לא, אם אנחנו לא סומכים על משרד הבריאות, אם לא, אם אנחנו לא סומכים את משרד הבריאות, בואו נפטר את כל משרד הבריאות, לא ונביא, אנש, חס ונביא אנשים, חס וחלילה, אבל זה נתונים. מה שאני אומרת, לפני שאנחנו מקשיבים לפוליטיקאי, אין היגיון, יש לא, נתונים. יש... סליחה, סליחה. אז תחזירו, או ששומעים להם או ששומעים אין בעיה, בואו נדבר לא. על נתונים. בואו נדבר על הנתונים okay. האלה, שכמעט רוב האנשים שמגיעים להפגנה, מבקשים מהם, אם לא מצהירים להם, לא להביא את הטלפונים, או בכלל לכבת את הטלפונים. ואז ככה, איזה שטויות, למת... יש עלונים שמוכיחים את זה לאנשים יקרה, שמגיעים יקרה, להפגנות. ש... ש... לא להגיע יקירה, יקירה, זה שיש הפצה שקרית מטעם ליכוד, זה שקורה... אתה הסתכלת כמה אנשים, בגוגל, אתה יודע מה? תסתכל בגוגל, כמה טלפונים יש בבלפור בשבוע? כמה טלפונים נמצאים שם? המון. המון. בגוגל. אז אני אומר המון, המון מסיבה אחת נורא פשוטה. כי אם תסתכלו בבלפור, את יודעת מה? אני ארים את העניין הזה, ואני מבקש לעשות מאוד דבר פשוט מאוד. יש משהו שמקומי, מחאת האור אנחנו עוד מעט עושים אותה. מחאת האור זה אומר שאנחנו נדליק כולנו... פרנסים של טלפונים, שכל הארץ תראה כמה פלאפונים יש שם. אתה יודע מה? אם אנשים באמת היו רוצים להפגין ולזעוק את זעקתם, ולא את זעקת "לא, רק לא ביבי", אלא לא, זעקתם, אני שנייה, לא... את זעקתם של אני כשל... לא שנייה, לא... אני מדברת. אני, לא לא אני מדברת. לבנות את, את המשפט שלך. תן לי שנייה, כמעט תם לא זמננו, אני רק אתן לך להשלים את המשפט, ואז אני אתן לכל אחד מכם לסכם. תודה. אם אנשים באמת היו רוצים לזעוק את זעקתם, ולא את זעקת "רק לא ביבי", אלא באמת זעקתם של "אין לנו כסף, אנחנו הם היו מוצאים דרכים חלופיות כי הם הרי יודעים שההפגנה הזאת הורגת אנשים. הדברים אכן מובנים, תודה לך אופירי. אני באמת אומר, אנחנו קצרים בזמן לצערי הרב. אני מיד אתן לכל אחד מכם 30 שניות אחרונות לסכם את דבריו מול הצופים בבית. אתם בבית, יש לכם דקה אחרונה בהחלט להצביע, להשפיע ולהגיד מי שכנע אתכם יותר. קודם אנחנו התחלנו איתך אופירי, נתחיל איתך עכשיו גרשון. 30 שניות אחרונות בהחלט לפנות לצופים, בבקשה. חברים, כמו שאני רוצה להגיד, בבלפור יש הרבה ת ישראלים, ככל, ש... ככל שיש ישראלים, כך יש יותר דעות. הדעה האישית שלי והדעה הרווחת הגדולה יותר שנמצאת בבלפור היא מאוד פשוטה. זה לא רק לא ביבי, זה רק לשנות את השיטה. כי השיטה כרגע שנמצאת עד היום בישראל, היא הביאה אותנו עד הלום, למקום שהוא לא טוב. אנחנו מבקשים ורוצים שינוי, זמן לשינוי. תודה לך גרשון, תישאר כאן בינתיים. גם את, אופירי, 30 שניות אחרונות בהחלט. לצופים, בבקשה. אז ככה, אמנם הדיבייט היום היה פחות על ההפגנות ועל יותר אה, על הממשלה שקמה, אבל אני בכל זאת ככה אסכם. לפני שאנחנו מקשיבים לפוליטיקאים שלנו, לא משנה מאיזה צד הם, אנחנו קודם כל צריכים להפעיל את ההיגיון הבריא שלנו. הקדוש ברוך הוא בירך את כל אחד מאיתנו בהיגיון בריא. אנחנו צריכים לחשוב, האם זה הוכחות שנראות לנו הגיוניות, שמתוך המוני אנשים שעוברים מדי יום, שלא שומרים על הכללים המאוד מאוד ברורים, ולא כל כך הרבה כללים, האם זה נראה לנו הגיוני שיש מספר נדבקים שהוא שואף לאפס? תודה. תודה לך אופירי, תודה לך שוב, גרשון שהייתם איתנו, אנחנו סיימנו את העימות השני שלנו ואני ממליץ לכולכם להישאר כי העימות הבא מאוד מאוד מעניין, שני פעילי יש עתיד יהיו איתנו וידברו על הפריימריז במפלגת יש עתיד, האם צריך לקיים אותם עכשיו כן או לא, לאור ההתבטאות של עופר שלח. הפסקה קצרה ואנחנו חוזרים. שלום לכם, חזרתם אלינו לתוכנית העימות כאן בפארק הלאומי ברמת גן. אנחנו עם העימות השלישי והאחרון, עימות מעניין ביותר. הבאנו לכאן שני פעילים של מפלגת יש עתיד שידברו מראייתם על הנושא של פריימריז פתוחים במפלגה. כולנו ראינו את התבטאותו של עופר שלח על רצונו להתמודד על רשות המפלגה. ראינו גם את התגובה של יאיר לפיד ושל אורנה ברביבאי לגבי הנושא הזה. והבאנו לכאן את האורחים שידברו ויגידו מה לדעתם צריך לעשות, האם צריך לקיים פריימריז מיידיים או שאפשר לחכות עם זה שנה, שנתיים, שלוש, כמה שזה לא אמור אה, לקחת. אני מזמין אתכם כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה ולהתחיל להיערך להצבעה. בואו נכיר את האורחים שלנו, שלום לך שי. אהלן שי. נהדר, בוא, בוא תציג את עצמך טיפה לצופים בבית. אה, אני שי רסולי, אני פעיל במפלגת יש עתיד כבר אה, חמש שנים, בנוסף אני חבר מועצה באגודת הסטודנטים. לומד לתואר מדע המחשב. ועל קצה המזלג, מה דעתך? כן או לא לכאן פריימריז? אה, לדעתי לקיים פריימריז זה, זה קריטי, וכאן שיותר מהר. נהדר שי, אז מיד אנחנו ניתן לך אה, לפתוח את אה, דבריך. נכיר גם את האורח השני, שלום לך לאו. שלום שי, תודה שי, ותודה גם שי. שמי... <laughs> הרבה לא... שי יש כאן. <laughs> כן. בוא תציג את עצמך הצופים בבית. אז שמי לאו טארו, לאו בקיצור, אולי חדש, ותיק מארגנטינה, שש וחצי שנים. ושלוש וחצי שנים, בערך חצי מהזמן שלי פה ב... כפעיל במפלגת יש עתיד, בוגר תואר במתמטיקה ומדעי המחשב אוניברסיטאי. הבנתי, ואם עמדתו של שי כאן זה לקיים פריימריז מיידיים, עמדתך על קצה המזלג, שאפשר לחכות עם זה בינתיים? שחייבים לחכות. שחייבים לחכות עם זה, נהדר. אז חברים, יש למישהו מכם העדפה, מי רוצה לפתוח? אתה יודע מה בעצם שי, אולי נתחיל איתך, שתסביר למה כל כך דחוף אה. באמת לקיים את הפריימריז האלו עכשיו. רק לפני כן אני באמת אומר לצופים בבית, ההצבעה נפתחת עכשיו, ייכנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, הצביעו, השפיעו וגם תכתבו בתגובות מה דעתכם לגבי הסוגיה הזו של מפלגת יש עתיד. שי, 90 שניות, בבקשה. Uh, לדעתי מפלגת יש עתיד היא הקול השפוי כרגע מתוך כל המפלגות בישראל. לדעתי מפלגת יש עתיד נבנתה ועדיין נבנית להיות מפלגת שלטון. לדעתי יאיר לפיד צריך להיות ראש הממשלה הבא, ובשביל שהדבר הזה יקרה ויש עתיד באמת תבשיל ותהיה מפלגת שלטון, צריך לקיים, צריך, היא צריכה לעבור לשלב הבא בתהליך, שזה לקיים פריימריז. דעתי היא שפריימריז פתוחים כרגע זה לא רעיון טוב, אני לא, לא אוהב את מתווה שלח, אני כן חושב שצריך לקיים פריימריז, כן חושב שצריך לקיים אותם זהיר, ואני כן חושב שצריך להשתמש ב, בכלים למניעת זיופים, או ב... טקטיקה מעט יותר זהירה בשביל לקיים אותן. בעצם מפקד כלשהו מצומצם, שאחריו אפשר יותר להתרחב, אבל אין ספק שפריימריז זה שלב נחוץ בקיומה של מפלגה. הבנתי אותך שי, תודה לך, מיד נשוב אליך. להו אותו הדבר, 90 שניות ראשונות לפנות לצופים, בבקשה. אז כן, שלום לכם. פריימריז הומצאו בארצות האורית לפני כמאה שנה. בארצות האורית יש שתי מפלגות. בישראל המציאות היא שונה. אני חושב שחייבים לחכות עם פריימריז, קודם כל פריימריז פתוחים, אני מסכים עם שי, זה לא רעיון טוב לעשות אותן עכשיו, אני חושב שזה ספין לדרוש פריימריז עכשיו, כי קודם כל חשוב לי להדגיש את ההבדל בין פריימריז פתוחים לסגורים, אנחנו נתחיל עם זה כשהמתפתקים מצביעים, ואנחנו כבר יודעים מה קורה, אנחנו ראינו את מה שקרה בקדימה, גם בעבודה הזיכרונה לברכה זה מביא הרבה, זה נותן מקום להרבה קבוצות לחץ וקבלני קולות שמשתלטות על ה... שעלולים להשתלט על המפלגה ולכן אחר כך גם על המדינה, כי בסופו של דבר זה משפיע על נבחרי הציבור שלנו, על השרים שלנו ולכן זה מלכתחילה, לפי דעתי, כמובן, לא רעיון טוב. לגבי פריימריס פתוחים, שיש יותר יתרונות, כי זה אומר שכולם יכולים להצביע, זה... מה שקורה בארצות הברית, שהמועמדים נעים בין מדינה למדינה ומציגים את המפלגה, את העשייה של המפלגה, את ההצעות של המפלגה. אבל שוב, בארצות הברית שתי מדינות, שתי מפלגות, סליחה, פה יש יותר, ולכן אנשים עם מפלגות אחרת יכולים לשלב של המפלגה. אתה אני באמת רוצה אבל אולי למקד טיפה את מה שאתה אומר. אמרת קודם שאתה... חושב שזה לא הזמן כרגע לקיים פריימריז, ואני שואל, בתור צופה מהצד, בסדר, אני לא איש יש עתיד, אני רק שואל, הפריימריז במפלגה נדחו מספר פעמים, יאיר לפיד מחזיק בכיסא יושב ראש המפלגה כבר הרבה מאוד זמן, אם לא עכשיו, מתי? מתי כבר יהיה אפשר לפתוח פריימריז לדעתך? או, אז יש שני חברי כנסת, אורנה ברביבאי ויואב סגלוביץ', שבודקים אופציות לקיים בחירות בשנה הבאה. הסיבה ב-2021 יהיו ככל הנראה בחירות ביש עתיד, בחירות מסודרות, שיאפשרו להקטין את הנזק שעלולים לעשות אנשים חיצוניים. למה זה נדחה עד עכשיו? קודם כל, היום, הייתה לנו שנה עם שלוש מערכות בחירות. הממשלה הראשונה שיש עתיד השתתפה בה, היא הייתה ממשלה קצרה. אז ברור ש... Uh, בהתחלה חשבו ששתי ממשלות או שלוש ממשלות, מדובר בשמונה או שתיים עשר שנים, זה לא מה שקרה. Uh, ולכן הם נאלצו לדחות, ואני מסכים עם זה, את, את הבחירות, uh, כי זאת מפלגה חדשה, וצריך לתת לה להתגבש ולגדול מה עד... מה אתה אומר על דרישתו של עופר שלח, שאומר שהוא רוצה ומוכן להתמודד, והגיע הזמן בעצם כבר עכשיו, למה לא לתת לו את ההתמודדות הזאת? אני חושב שזה ספין uh, לדרוש פריימריז עכשיו. אני מאוד מעריך את דב הר שלח, אני חושב שהוא אדם ראוי ושהוא יכול לנהל את המפלגה, אבל לא, לא ככה, לא בפריימריז מיידים, צריך לחכות, יש חברי כנסת שבודקים את העניין, יהיו, אה, יהיו בחירות בשנה הבאה, ולדעתי צריך לחכות ל� לזה. הבנתי לאו, הדברים אכן ברורים. שי, אני אשמח שתגיב לדברים שאמר כאן לאו ותסביר למה כן חשוב שיהיו פריימריז כאן ועכשיו. אתם בבית אה, מוזמנים להיכנס כמובן, כמו שכבר הזכרתי קודם, לאתר, לאפליקציה, להצביע, להשפיע וגם לכתוב בתגובות. מה דעתכם לגבי הסוגיה הזו של יש עתיד? רבותיי, עכשיו הבמה שלכם, מספר דקות, בבקשה. אה, דבר ראשון, אני מסכים עם הדברים שלה הוא באמת, אה, אה, זה שלא קוימו פריימריז עד עכשיו זה לא כשל וזאת לא בעיה וזאת לא פשלה. אף מפלגה עד היום... שעדיין קיימת, לא קיימה פריימריז בשלב כל כך מוקדם של חייה, גם, גם הליכוד, גם העבודה, גם מרצ, גם מפד"ל, כל המפלגות שקיימות היום ויש בהם מנגנון כלשהו של פריימריז, לקח להם עשרות שנים להתגבש למנגנון הזה, ואני חושב שיאיר לפיד, שהוא יערוך את הפריימריז, אני באמת מקווה בזמן הקרוב, הוא בעצם יהיה שיאן ומוביל הבשורה בקטע הזה, של מפלגת שלטון, שבאמת קיימה פריימריז ב... שלב כל כך מוקדם של המחזור חיים שלה. ראינו מה קרה למפלגות אחרות שקיימו פריימריז מוקדם מדי. ראינו את קדימה, ראינו כל מיני מפלגות אחרות שבאמת הפריימריז הכשילו אותן, ואני מקווה שנעשה את הפריימריז חכם. אני חושב שהשיטה החכמה לעשות פריימריז זה באמת פריימריז זעירים. אני חושב שצריך לעשות מפקד, מפקד מצומצם וממנו להתרחב. להשתמש, אנחנו אומת ההייטק, יש לנו מספיק uh, מדעני נתונים ויש מספיק קיימים סטטיסטיים בשביל, uh, בשביל לעשות uh, מפקד uh, למנוע את מרבית הזיופים. אין, אין שיטה חסינת חי... זיופים, אף סטטיסטיקה הוא לא מושלם, uh, אבל אתה יכול עם קיימים סטטיסטיים מאוד פשוטים, חלוקה גיאוגרפית, חלוקה כל הנתונים שיש בפנקס הבוחרים, לעשות באמת פר פריימריז כמעט חסינים וזיופים. Uh, כאמור, מתנגד לפריימריז פתוחים בגלל שיטת ריבוע מפלגות, אני חושב שכן צריך פריימריז מפותחים יחסית בשביל להתקדם לשלב הבא שלנו כמפלגת שלטון. אבל איך אתה מוציא את זה לפועל? זאת אומרת, גם עם הכלים הסטטיסטיים, גם מישהו כותב את האלגוריתמים. בסופו של דבר זה משהו סובייקטיבי. איך אתה, איך אתה מבטיח שהדברים לא ישתבשו? אתה לא יכול להבטיח שדברים לא ישתבשו, אתה, זה משחק של איזונים וסיכונים. כשאתה נשאר פלגת יחיד, יש לך אה, סיכונים מסוימים, יש לך, אה, גם אתה מקבל תקשורת שלילית על זה, גם באמת השיטה אולי בחירת חברי הכנסת היא לא, היא לא, היא לא, היא לא אופטימלית, בגלל שיש לך פחות קוות מסבי השולחן. אז גם פריימריז נניח עם פחות סמכות, פריימריז לבחירת חברי מרכז, או פריימריז לבחירת קבינט מסוים. פריימריז רק לרשימה, זה כבר מביא לך יותר קולות מסביב לשולחן, זה כבר מביא לך יותר דעות, זה כבר מביא לך יותר פעילים, זה מכריע לך את המפלגה, ובעצם בסוף, גם אם אותו אדם שזה יאיר לפיד נותן את העילה האחרונה, יש לו הרבה יותר אופציות והרבה יותר רעיונות סביבו, והוא ייקח החלטה הרבה יותר מושכלת. יפה, אבל עדיין, אה, למה שלא יקרה ליש עתיד מה שקרה למפלגות ששנינו הזכרנו? אה, יש עתיד, אני מניח שהיא יותר חכמה ויותר זהירה בפן הזה. יכול להיות שאפילו שניים, שלושה סבבי סביב... פריימריז ראשונים יהיו רק של הוועידה של יש עתיד, רק שהם ממש ראשי מטות ופעילים מאוד מרכזיים. ולדעתי הם יעשו את הפתיחה הזאת חכם, ולדעתי, אם סמכנו עליהם עד עכשיו בהחלטות הרבה יותר קריטיות לחיים שלנו, גם נסמוך עליהם בבניית המתווה הזה. יפה מאוד. יש לך איזושהי שאלה? Uh, כן, יש לי שאלה. Uh, אתה, אתה בעצם אומר שצריך לחכות עם זה עד לפחות שנת 21, עד זה. אני חושב שהעובדה ש... שאופ... ההצעה של שייך, אני לא תומך בה. אבל אני חושב העובדה שהוא כן העלה את עושה השיח, זה כן מועיל למפלגה בסופו של דבר, כי אני בטוח שרוב הציבור חושב שהמנגנונים של המפלגה הם מנגנונים טובים, מנגנונים ישרים, שעושים את העבודה. התהליך קבעת החלטות במפלגה, אני בטוח שרוב הציבור חושב שהוא תהליך נכון. ראינו שנלקחו כמה החלטות גורליות לאחרונה, עם להיכנס לממשלה, לצאת לבחירות רביעיות. כן חושב שרוב הציבור, וגם רואים את זה בסקרים, כן סומך על תהליך קבעת ההחלטות של המפלגה. ואני חושב ש... שאני לא מסכים עם מתווה שלך, אבל אני מסכים עם, ה... עם זה שהוא הציף את הנושא, ואני מסכים עם זה ש... שצריך באמת לקדם את התהליך הזה. אתה לא חושב שהצורה הייתה קצת אה, לא עניינית? אני, אני אסכים איתך, זו, זו צורה שבאמת מאפיינת פוליטיקאי, שמאפיינת אה, אדם שמנסה להתקדם כפוליטיקאי. אה, לא בטוח איפה טובת המפלגה הייתה, הייתה בסדר העדיפויות שלו, עם כל המעש, המעשים שהוא עושה ועם התקיפות היח... נחסית חריגות בהיסטוריה של יש עתיד, לא חושב שהיו תקיפות כאלה חריגות, ואני חושב שהדרך היא שגויה, אני חושב שהיו דרכים הרבה יותר אלגנטיות והרבה יותר נכונות להציף את הנושא לדיון הציבורי. אני מסכים, זה טוב שהוא העלה את הנושא, זה טוב שהנושא נמצא על הפרק, אבל אני לא, אני ממש לא חושב שזה הזמן, במיוחד במה שקורה עם, טוב, אני לא צריך להסביר עם כל הקורונה ועם ה... עם התיקים של נתניהו, עם המצב, עם המצב הכלכלי, עם כל המובטלים. אני לא חושב שזה היה נכון. חברים, ללא... חברים, לצערי כמעט, כמעט עוזר לנו הזמן. אני רק רוצה באמת להפנות לו טיפה שאלות כדי לחדד יותר את הדיון. בכל זאת, הם שני, שני חברי יש עתיד, שניכם מסכימים גם על הרבה דברים, ובכל זאת אני רוצה אולי לשאול גם על הטיפה, על הפערים הללו. אני רוצה עכשיו לשאול אותך, שי, קודם אני שאלתי את, את לאו. אתה אומר שלדעתך הרי בסופו של דבר קונסטלציה כזו או אחרת כן צריכות להיות, להיות אה, מפל... אה, בחירות אה, פנימיות במפלגת יש עתיד, פריימריז ואנחנו רואים שהדבר הזה נדחה שוב ושוב ושוב. אתה סומך על רשות המפלגה שלך שתעשה את הדבר הזה בזמן הקרוב? אני... אני סומך על המפלגה שלי בכללי ואני גם סומך שיעשו את הדבר הזה בקרוב Uh, דבר ראשון, בשביל לתת פרופורציות באמת, אם יש עתיד תעשה פריימריז ותהיה מפלגת שלטון, זה יהיה היסטוריה מבחינת uh, כמה הפריימריז מגיעים מוקדם בשלב חיה של מפלגה. מפא"י, מעולם לא הפריימריז, ליכוד, חירות, גם הפריימריז שלב מאוד מאוחר. Uh, קדימה הייתה מפלגת שלטון והפריימריז הרסו לה את זה. Uh, אני, כן על, אני כן סומך על המפלגה שתמצא את המתווה הנכון כבר בשעות הקרובות. אני okay. כן... מבחינת הקולות שאתה מכיר מהשטח של מפלגה, אתה חושב שיש... רוב בקרב הצעירים, הרבה צעירים שרוצים באמת את הפריימריז הללו שהתקיימו, אתם מחכים לזכות הזאת להצביע ולהשפיע? כמובן שאנחנו בתור פעילי המפלגה רוצים כמה שיותר השפעה בתוך המפלגה. השיח בתוך המפלגה הוא די מפולג כי רוב הפעילים חוששים ובצדק מתאריך של פריימריז שיקרה מה שקרה בקדימה ומה שקרה בשינוי ש... שיפלג את המפלגה. אני אישית חושב שפריימריז כאן שיותר מהר, זה חשוב כדי למצב את יש עתיד כאלטרנטיבה כבר בבחירות הקרוב. הבנתי, הדברים אכן מובנים, אני רוצה לתת לכל אחד מכם עכשיו 30 שניות אחרונות לסכם את דבריו ולצופים בבית. אתם בבית, יש לכם דקה אחרונה להצביע ולהשפיע, כן או לא, פריימריז במפלגת יש עתיד, דבר ראוי, לא ראוי, חושבים שזה יקרה, חושבים שזה לא יקרה. שי, אנחנו נתחיל איתך, 30 שניות אחרונות בהחלט לצופים בבית, ב� יש עתיד צריכה להיות האלטרנטיבה השלטונית לממשלה הנוכחית. יאיר לפיד צריך להיות אישית ראש הממשלה הבא או האלטרנטיבה, ואני חושב שהדרך שלו באמת לפנות לקהלים חדשים ולעבוד באמת מפלגה חזקה ואלטרנטיבה ראויה, זה דרך קיום פריימריז כבר בבחירות הקרובות, כדי שיש עתיד תוכל להוות אלטרנטיבה כבר בבחירות הקרובות. תודה לך שי, אותו הדבר אתה עכשיו לאו, 30 שניות אחרונות בהחלט, בבקשה. זה פריימריז פתוחים בעולם אידיאלי, זה דבר שהייתי מאוד שמח שיקראו יש עתיד כדי לערב אנשים אה, מכל הארץ בעשייה של המפלגה, במצע של המפלגה, אבל לצערי המציאות היא מורכבת וקצת אה, אפלה לפעמים, ויש הרבה אנשים עם אינטרסים אה, שהם לא בהכרח מתאימים לאינטרסים שלנו או של המדינה. ולכן ההיסטוריה לימדה אותנו שצריך לנסות להשתדל למנוע נזק יפיך. תודה לך לאו ותודה לך שי שהתארחתם אצלנו, נחכה ונראה באמת מה היו ההתפתחויות במפלגת יש עתיד, נראה מי הוא אכן פריימריז כן או לא. אתם בבית, אנחנו סיימנו עכשיו את העוד תוכנית של העימות, את שלושת העימותים הללו, אנחנו מזמינים אתכם להמשיך לכתוב לנו בתגובות מה דעתכם לגבי כל אחת מן הסוגיות, בינתיים אנחנו נפרדים מכם, להתראות.